דיבור צפוף. אמא. קל. איזה שמורה, סבתא. מה יש לו? חזר בשאלה. אמא למה, הוא לא מתפלל? מה עם שוטה? וואלה, הכל טוב, במכבי, אתה יודע. אני שמעתי הוא פוטר, נכון? לא. מה אתה? זוז. ממי, איך הצעיף שלי? קניתי באילת 2,000 שקל. לא יקר. אמא שלך כאן, מחכה. אינני אוהד כדור יד! יש רופא ויש... אחות. קזבלן הוא יורם. גאון. בטיטניק פגע. קרחון. כדת משה ו... אהרון. לא, מה? לסיום, נכון או לא נכון? נכון. רגע, שנייה. דינוזאור! ראית? נודר, דינוזאור! זה דינוזאור, לא צוחק! לא ראית דינוזאור? חולה מת אתה. אני לא. חכה נו. היי! נודר, נו! ענייסטו, שהבנו שסוף סוף חגגת בר מצווה, מזל טוב. זה נכון שלא הגיעו מספיק אנשים לבית הכנסת בשבת? תראה, בגדול היה מניין. נו יובל, כפיים לצלם הזה. כפיים אמרתי. מי אקזמה? אני. בבושקה! מה הבעיה? לילה אחד תבוא תישן אצלי, יש לי מיטת קומותיים, אני תישן למעלה. לא, אני צריך לשאול את אמא שלי. די כבר, נו, איזה הגזמה. קל. יצא שבת, יש 2 כוכבים. אין מה לעשות, 3 כוכבים ביותר שבת. דביל! למלם! אידיוט אתה אידיוט! יא בויה! בויה, מאיפה הקומתה? שונא אותך. תמות. אוי. אם הוא מצווה אז אני מת. דיינו. איך קוראים לך? אליהו. תודה רבה לך. תודה.